אז קדימה, בואו נערבב צבעים. ואם אתם יודעים את התשובה, הקסדה תמיד מקשיבה. אביר גדול אוחז מכחול בוחה לו בטירה מיום אתמול קורא בקול אני צריך עזרה שלושה צבעים לו לאביר אדום צהוב כחול רוצה ולצייר תפוס רוצה ולא יכול רוצה ולצייר תפוס רוצה ולא יכול ילדים עזרו לנו בבקשה יש לנו את הצבעים אדום צהוב וכחול ואנחנו צריכים את הצבע הכתום אתם יודעים אילו צבעים יוצרים את הצבע הכתום? נכון! מערבבים אדום וצהוב! ניקח צהוב, נוסיף אדום ונערבב אטום ופתאום יש לנו כתום אביר גדול אוחז מכחול בוחה לו בטירה מיום אתמול קורא בקול אני צריך עזרה שלושה צבעים לו לאביר אדום צהוב כחול רוצה ולצייר אגס רוצה ולא יכול רוצה ולצייר אגס רוצה ולא יכול ילדים, יש לנו את הצבעים צהוב, אדום וכחול. אבל בשביל לצייר אגס, אנחנו צריכים את הצבע הירוק. אילו צבעים נצטרך? נכון! אנחנו צריכים לערבב צהוב וכחול. ניקח צהוב, נוסיף כחול ונערבב כחוק. זה לא צחוק, יש לנו ירוק. אביר גדול אוחז מכחול בוחה לו בטירה. אתמול קורא בקול אני צריך עזרה שלושה צבעים לו לאביר אדום צהוב כחול רוצה ולצייר חציל רוצה ולא יכול רוצה ולצייר חציל רוצה ולא יכול בשביל לצייר חציל אנחנו צריכים סגול אולי אתם יודעים אילו צבעים יוצרים את הצבע הסגול? נכון! עלינו לערבב אדום וכחול! ניקח אדום, נוסיף כחול ונערבב הכל זה גדול, יש לנו סגול שלושה צבעים לו לאביר אדום צהוב כחול ואיתם יכול הוא לצייר הכל קסום זום, סדרה חדשה, ראשון עד חמישי, בשבע ורבע ובארבע ורבע. בניק ג'וניור.